אתם חושבים שאתם רואים עוד כוס מים עם ג'ינג'ר ולימון. מה שאתם לא יודעים זה שהמים שבה הורתחו מהנייד מבלי לקום מהספה. והכמות שבה הוגדרה בדיוק לכוס שקיבלתי מבעלי. וכששתה אותה, נגיע ליד שתיית המים המשפחתי שלנו. חדש, תמי 4 פרימו קונקט, בר מים חכם, המופעל מהנייד. להתקנה עד ערב החג, חייגו כוכבית 6944 או באתר. חג שמח!